יחס לתרבות יהודית על שם אהובי ידידי אורי אורבך זכרו לברכה. ערב ההתנתקות מגוש קטיף הניח אבנר בן חמה 1300 תפוזים על רצפת בית האומנים בתל אביב. על התפוזים הודבקה המדבקה המוכרת ועליה כיתוב ג'פה. כותרת העבודה שלה שכצפוי הגיעה לכותרות הייתה היום גוש קטיף מחר יפו. הוא לא רק אומן אמיץ, אלא גם כזה שבוחף אומנים מהמגזר להביע דעתם, להפסיק להיות מנומסים כהגדרתו. הוא יוצר איש חזון ומורה, בן חמה הוא מוביל דרך. אני מאוד גאה להעניק לו את הפרס הערב. יצר שפיתח שפה אומנותית לאורך עשרות שנים, וטביעות אצבעותיו השאירו חותם ברחבי הארץ. שנים רבות עסק בהנחלת האומנות לדורות הבאים כמורה וכאיש חזון. יצירתו מאופיינת בדיאלוג עם המקורות היהודיים, מתוך היכרות וחיבור אל כאן ועכשיו אל הרוחות הנושבות בשיח הישראלי. כיוצר מקורי העשיר את עיקר התרבות הישראלית בעיסוק אומנותי בזהות יהודית וישראלית. מנקודת המבט החינוכית, יצירותיו של אבנר מעוגנות בנושאים ערכיים ובשאלות הנוגעות לקיום שלנו במדינת ישראל. יצירותיו זכו לחשיפה רחבה והיכרות בשיח הציבורי. ויש לנו כאן